בן 22. היא ילדה מאוהבת עד השמיים, הוא נוגע בה ובעוד אחרים, ממלא את גופו בסודות זרים, והיא לידו עוצמת עיניים. היא חלמה על ילד ובית, הוא גר בדירת רווקים, מפנקת אותו עד אמצע הלילה, וההורים מודאגים. הם ידעו שהיום הזה יגיע, הוא ייעלם אל מקום אחר, אז במכונית הוא כבר החליט וניסה להסביר לה, או איך הוא שבר אותה. רק הוא יודע מה שעבר עליו, הוא זוכר מה שאמר לה שם, איך הוא דיבר. הוא לא חשב שהיא תמצא לאחר, הוא שהיה מרכז חייה הולך בלעדיה. Say it.